נתתי לפניכם את הארץ, בואו ורשו את הארץ אשר נשבע אדוני לאבותיכם, לאברהם, ליצחק וליעקב, לתת להם וזרם אחריהם. ואומר עליכם בעת ההיא לאמור, לא אוכל לבדי שאת אתכם, אדוני אלוהיכם ירבה אתכם ואינכם היום ככוכבי השמיים לרוב, אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים ויברך אתכם כאשר דיבר לכם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בא ראשון נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה גדל והתגדל שמי רבה ועמד דברה חירותי וימי חמל חוצי וחייכון ויום יכון וחייל לכל בית ישראל ועגלה ובשמן קריב ואימרו אמן. ברוך לעולם עולם לעם היה התברך והשתבח והתבר וכרום המתנצה והתאדר והתעלה והתעלל שמי דקוצה בריאות אלא מכל ברכתה שירתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואימרו אמן.